שלום יוטיוב, כאן ארי, וחזרתי מהאליפות של פרדס חנה שהיה כיף, זכיתי בשתי מדליות, היה ממש כיף. תקשיבו, שליחים, מקום שלישי, אני אור בר ונו יוגב שכטר, זכינו מקום שלישי. וזה לא קשור. והנה גם זכיתי בסייקל, 11 בנים, זכיתי מקום שלישי בסייקל, וגם בזכות נעמה, גם בגלל שהיה יום הולדת אז קיבלתי קורא, מתנה יום הולדת, וביקשתי מנעמה שתחפש את הדבר הכי נדיר והכי מגניב כמעט, שאתם תוכלו לשמוע. אוקיי, זה... אז כאילו קניתי ממנה ב100 שקל, נשאר לך במלאי. סופר סטאקס, שזה כוסות סופר מיני, והיה חמל מלאי, זה היה חדש. אני הוצאתי את זה מהסקריות, פשוט היה מהסקריות, אז הייתי צריך להוציא את זה לפני, במקום סתם עקיף. אוקיי, בואו נפתח ונתחיל לשחק. אני אעשה עם זה סייקל 363 ו-333. וואי, אתם רואים? גם חרוט עליהם, סופר סטאקס. וכך רואים, תראו אותם בפנים, הן לא נדבקות, וזה. אני אותה במאה. אם מישהו רוצה שיכתוב למטה בתגובות, אם הוא רוצה ממש, אני יכול לנסות מישהו שימכור לו. אני אחפש לו מישהו וזה. אז תגידו בתגובות מי שרוצה. אני כמה שיותר אנסה להשיג לו. לא רק סיכום שאני גם מצליח, כי אני מכיר מלא ילדים מינים. ולא נראה שאין בעיה. אוקיי. בואו רק נשים. אוקיי, סבבה. 333. היי, ככה עושים. אוקיי, זו תוצאה די גרועה. אוקיי. יש 2.9, 363. אוקיי, 3.9. עכשיו נעשה סייקל. וואו, הייתי יכולה לבוסי, אוקיי. אני לעשות פעם כי זה ייקח קצת זמן, אבל עשיתי 11.909 סקרץ'. אוקיי, אז אני מזכיר, מי שרוצה, שיכתוב את תגובת למטה, אני אעשה לו. שיכתוב לי, זה לפחות יעלה 100 שקל, אז זה תקחו בחשבון. וזה, אני אמכור רק סטים מלאים, אז מי שרוצה שיכתוב לי. ונפגש בסרטון הבא, שזה או וויליאם פולי שקוף זה יהיה, או דיספליי שאני אקבל, אבל יש קצת זמן, אז נפגש באנבוקסינג הבא. יאללה ביי.